מקומות שאתה יכול לעשות שעשוע גדול לקדוש ברוך הוא מה שאף אחד לא יכול לעשות. היה לו מכונה של פחיות והוא עלה על דבר עצום היה לו. בקיצור הוא שם את המכונה של הפחיות, מה הוא עושה לו? תוך דקה ו20 שניות יוצא לו פחית. התחיל לעשות פחיות. בקיצור הבן אדם התחיל לעלות. יום אחד הבן אדם הזה קם בבוקר, בא להפעיל את המכונה, לוחץ על המכונה, המכונה לא עובדת. המכונה לא עובדת, מה עשה? התקשר לבן אדם של המכונה, אמר לו שמע טוב, המכונה לא עובדת, בוא לפה תעזור לי במכונה. אמר לו שמע רבע שעה, אמר לו שמע טוב, כל סכום שאתה רוצה יש לך ממני, תבוא. אמר לו טוב, אני בא כמה דקות. בקיצור הבן אדם הזה הגיע לפנים, מחפש את המכונה, מסתכל במכונה, בודק, מוציא את החשמל, מסתכל פה. אמר לו תגיד לי, מה עשית למכונה? עשית משהו, נגעת משהו? אמר לו לא נגעתי בכלום, אני עובד עם מה יש לי לגעת? אמר לו אני מרוויח פה כסף, עושה פה ארגזים של כסף, אני אשתגע למכונה. אומר לו אתה נגעת באיזה משהו, לא יכול. אומר לו שמע, אני לא נגעתי בשום דבר. אומר נסה רגע לחשוב. אומר לו שמע, יש לי משהו בראש אבל זה לא זה. אומר מה זה? אומר לו שמע, זה לא זה, אני מכיר את המכונה. אומר לו תגיד לי מה עשית? אמר לו שמע, אתמול העובד שלי קיבל 40 מעלות חום. בקיצור קיבל 40 מעלות חום, אז אני החלפתי אותו והייתי עם האופנוע שלי ולא היה לי חוט לקשור את הפחיות, אז הלכתי מאחורי המכונה, היה שם מלא חוטים, אז עשיתי חוט אחד, קשרתי אותו בתוך הזה ולקחתי את זה. אמר תגיד לו אתה חמור? איפה נגעת? בוא רגע תראה לי. הוא מסתכל אחורה, מסתכל במכונה, רואה, אמר לו שנייה, הלך לאופנוע, הוציא חוט, שם את החוט בפנים, לחץ בזה, נדלק המכונה. אמר לו תגיד לי מתי? לקוקו, הוא אומר לו תראה כמה חוטים יש פה. אמר לו לא, אבל מה? החוט הזה מה זה? כולה חוט אחד. אמר לו כן, החוט הזה מפעיל את כל המערכת. אומר רבי נתן מברסלב, ידע לך כלל שהחוט הזה רק של התפילין את כל המערכת הוא מוציא. מאיפה ראיה? אומר מהטלית. טלית איך עושים אותה? מחוטים. אומר רבי נתן מברסלב, מתי הקדוש ברוך הוא דן אותנו עם הטלית הזאת? ביום כיפור. מה הקדוש ברוך הוא עשה? ירד למשה רבנו, מה אמר לו? ויעבור השם על פניי. מה עשה? עם מה הוא ירד? אומרת הגמרא שמה, עם טלית לבנה. אומר רבי נתן, הטלית הזאת נבנתה מהלא להתייאש שלך. כל יהודי שנמצא פה שהוא לא מתייאש באיזה מקום ואתה לוקח את הנקודה הטובה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מה עושה? זה חוט, אבל החוט הזה בסוף נהיה טלית בראש שנה. עם הקצת שלך הזה שאתה לא מתייאש, אל תהיה פראייר, אל תמחור את היהדות שלך, אתה צריך להיות חכם. עוברים שבתות, זה שאתה מדבר בטלפון בשבת או עם סיגריה ועושה עיגולים לקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול בשנייה אחת לעקור לך את המקום ולהכניס לך בתוך האדמה, כל אחד מאיתנו, הוא בשנייה יכול לעשות. מה הקדוש ברוך הוא עושה? אומר לו שבוע הבא הוא יהיה בסדר. בתוך הסיגריה, בתוך השבת נמדדת לפי דקות. גם בתוך הבלגן שיש לנו בחיים תבקש מהקדוש ברוך הוא. בתוך הבלגן, אני הרבה סיפורים, גם על עצמי אני אומר, הרבה סיפורים שאנחנו שומעים, יש הרבה מעשים של סמים, של דברים כאלה וזה, שאדם קרא לקדוש ברוך הוא במקומות הנמוכים והקדוש ברוך הוא הוציא אותו. הקדוש ברוך הוא תאב לתפילה, כמו שהראשון שהיה פה אמר, שהוא עשה את כל האימהות שלנו הכרות. למה? כי הקדוש ברוך הוא תאב לתפילה שלנו, במיוחד שזה נמצא היום. כולם צועקים באמת כולם צועקים היום. אנחנו בעלי תשובה, כולם רוצים את הקדוש ברוך הוא. מי שיספר לך זה, מי שרואה באומן מה שהולך, כולם רוצים את הקדוש ברוך הוא. אני הייתי באומן האחרון עכשיו, שהיינו באומן האחרון בראש שנה, הייתי שם, יש בחור, קוראים לו נריה. כל מי שיושב פה, תשים בטלפון שלך ותראה. הוא הבחור הזה נריה, אני רואה אותו באומן, הולך. עכשיו אני ראיתי אותו, חבר הראה לי סרטון של הבן אדם הזה. מי זה הבן אדם הזה? זה הבן אדם הזה, יש יהודי צריך להביא ניצוצות, תכף אני אקרא לכם את זה ברבי נתן, שולחים אותו לפעמים עד הודו. שולחים אותו לפעמים עד יפן, עד סוף העולם למה שיגיד איי. באי הזה אומר רבנו, ימשוך אותו הקדוש ברוך הוא ויחזיר אותו בתשובה בסוף. הוא אומר והגיע לשם הבן אדם הזה, והוא יהודים מתערבבים, אין מה לעשות. רבנו כותב על ליקוטי מאורן שיהודים שמגיעים למקום, מה הם עושים לו? הם כובשים אותו. שים לב, יהודי בא לאיזה מקום, לאיזה אזור בחוץ לארץ, בעגלות כבר זה תוך רבע שעה זה שהיה בעל הבית נהיה הפועל שלו. למה? עם ישראל יש להם כוח, יש להם כוח של הקדוש ברוך הוא, הוא בא איתם לכל המקומות. ושכנתי איתם בתוך תאומותם, בתוך התאומה. מה זה וורטים? כתוב מפורש, ולא הביט אבל בישראל, ולא רע עמל בישראל. רש"י אומר שחוטאים אינו מדקדק אחריהם. אף אחד לא רוצה לחטות. תדע לך אבל מה? תעשה תשובה באותו רגע. אותו רגע עשה תשובה. וזה הנריה הזה, אני רואה אותו הולך באומן. ככה. ואני יודע שהוא מחר סמים שם, תפסו אותו, שמו אותו בתוך בית סוהר. בתוך הבית סוהר שם, בקיצור, הוא אומר שהוא הגיע למצב שכבר רצו לעשות לו משהו, מי שמבין, בפנים בתוך הבית סוהר, והוא נלחם עם החיים שלו. ואימא שלו מסכנה מה עשתה? אספה, כמעט 100 ומשהו אלף שקל היא אספה. הכירה איזה מישהו שאמר, רצתה לשחד אותו, שלחה את הכסף, זה שלקח את הכסף ברח. כל מה שאני מספר לכם הוא מספר לי באומן באמצע הרחוב שם. ברח עם הכסף הבן אדם. הוא, אימא שלו הודיעה דרך אנשים שהוא ברח עם הכסף. הוא אומר לי אני יושב בתוך התא ואני חושב איך אני חותך את עצמי, מהברית של היד או מהגרון, מה יותר טוב למות יותר מהר. הוא אומר בזמן שאני מדבר את המחשבות האלה נכנס גנרל אחד רוסי, היה 2 בלילה, הוא אומר לי נריה קמיר, לקח אותי, פתח את הדלת, אמר לי סע.
באנגלית אומר לו, תלך, תברח. הוא הביא לו חלוק של אישה, והוא הבריח אותו. אמרתי לו, בסדר, אני רוצה לדעת מה הקשר על השני. הוא אומר לך, מה הקשר? אמרתי לו, שבאת לרבנו. הוא אומר לי, באותו רגע שזה קרה, אמא שלי הייתה בדמעות על הציון של רבנו. באותו רגע שזה קרה, שישחררו אותי, לא יודע מי זה, מדבר איתי פתאום בעברית, בא גנרל שלהם, נכנס בפנים. באותו רגע שזה קרה, הוא אומר, אמא שלי יושבת בציון רבנו, בוכה עליי, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותי בתשובה, שיוציא אותי מהמצב הזה וניצלתי. הוא אומר לי. אז זה אחד סיפור מ1,000. רבנו כותב שיש כוח לצדיק האמת הזה, אומר רבי נתן, לעזור לכל יהודי. אל תפחדו מכלום, יש לך כוח, אתה יכול לשנות את העולם שלך, את העולם של הבית שלך, את העולם של הרוחניות שלך. אדם שבלי תורה, רבנו כותב, זה חיה בדמות אדם. מה שמבדיל אותנו מהכל זה מה? זה התורה שלנו, התורה תרפא אותך, התורה. כי רבנו אמר לרבי נתן יום אחד, אתה צריך לשאול את האנשים מה, לאן אתה רוצים ללכת? כל אחד צריך לשאול את עצמו, לאיפה אנחנו נלך? מה תיקח איתך? מה תעלה למעלה? את הכסף, את הבן את מה תעלה למעלה? מה, אתה רוצה שיהיה צרה ותרוץ לרבנים? אתה תהיה רב של עצמך. מה אתה פירמה? אתה צריך להבין. למה אתה לא שם תפילין כל יום? אדם צריך כל יום, איפה התפילין שלי? ריבונו של עולם, אני הולך להזכרות, גם אתמול אמרתי את זה. אדם צריך להבין, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, וזה ישועה שלך, וזה הצלחה שלך. כי אתה הולך לסופר ושם בעגלה דברים, מה קורה בסוף? בסוף יש תשלום, על כל דבר שאתה נלחם בעולם הזה יש תשלום. שרבנו היה בדבריה, שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא היה בדבריה, רדפו אחרי ישמעאלים וירו בהם. רבנו קפץ מעבר לחומה, הוא חשב שמתחת לחומה שיש משהו, אבל מה היה דוד? לא היה כלום. מה היה? היה תהום, ורבנו החזיק באצבעות ככה וניצל. אומר רבנו, למדתי מזה מוסר השכל שבדור הזה צריך להחזיק בציפורניים ולא להתייאש. צריך להחזיק בציפורניים כל אחד מאיתנו ולא להתייאש. ואם אתה רוצה לראות ניסים באמת, תתקרב לשם מטבח, אתה תראה שהקדוש ברוך הוא יראה לך ניסים. לא ניסים, פעם שאלו את רבי נתן, מה המופת? היום יעבדו עליך כולם. יעשה לך 4-5 מופתים, זהו, קנה אותך. רבנו אמר שיצר הרע הביא 800 מופתים למפורסם אחד בדורו. מה המופת? שאל אותו רבי נתן הכי גדול שעשה רבנו בעולם. אתם יודעים מה המופת? שהוא גרם ליהודי לא להתייאש. זה המופת, שהוא לוקח בן אדם ועושה ממנו צורה. אם אתה תבין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך ואתה פירמה, תתחיל להתקדם, תלך. כמה אנחנו בודקים? הוא הולך לקלוט אותו, בודק, הולך לסוף העולם, לבדוק. הנשמה שלך אל תאבד אותה. יש שבתות עוברים, עוד שבת ועוד שבת ותפילין ומצוות. זה מה שישאר. איך שאמר הסדיק שהיה פה לפני, והלך לפניך צדקך. אף אחד, הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום, מקדימני והשלם כתוב. אדם הולך לעסק, עכשיו ביום של הראשון של העסק, מה אומר לו? תן לי את המשכורת. הוא אומר, אין משכורת, תעשי, תעבוד. בסוף החודש כאן משכורת. הקדוש ברוך הוא מרוב שהוא צדיק, הוא אומר לך, ניתן לך ילד, קודם כל כך ילד, תעשה לו ברית. ניתן לך בית, תשים מזוזה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו קודם כמה, למה הוא נותן לנו קודם כל? קודם כל נותן לנו בשביל דבר אחד. למה? שלא תחשוב שהקדוש ברוך הוא חייב לך איזה משהו. זה שהקדוש ברוך הוא מרחם עלינו ונותן לנו עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום. אל תהיה פראייר, אל תמכור את היהדות שלך ב1.5 שקל. אתה פירמה, אתה צריך להבין את זה. ותקשיבו טוב מה הוא כותב עכשיו. וזה סוד גלות ישראל בכלל, ובפרטיות, הנפילות של כל אחד ואחד, שזהו עיקר הגלות. כי כל מה שנופל למקום נמוך ורחוק מהקדושה יותר, יש לו שם איזו עבודה ונחת רוח לעשות להשם יתברך, מה שאינו זוכה לזה אפילו צדיק גדול. שמעת? במקום הנמוך אתה יכול לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, מה שאתה רואה, תיקח במוח שלך צדיק גדול, לא יכול לעשות. למה? הוא לא מכיר את זה. סבא ישראל, אתם מכירים? יש נחמן מומן לחובו, נכון? שהיינו קטנים, גם אני חשבתי, כולם חושבים שמי זה? שזה רבי נחמן, אבל זה לא רבי נחמן. זה מי זה? באמת זה היה תלמיד של רבנו. הוא, מה קרה לו? הוא בי"ז בתמוז, הוא היה צום, והוא היה עני. הוא מרוב שעינו אותו, לא אנשים בחוץ עינו אותו, אלה עם הפאות והסקנים בזמנו.